בוקר טוב לכולם, שלום, אנחנו מתכנסים כמדי בוקר לחצי שעה של יחד, יחד של לימוד וגם יחד של יחד, וכמדי בוקר אנחנו מסתכלים גם על פנים של מי שלא יכול להיות איתנו, לא יכול להיות ביחד, והיום במסך שמולנו שתי תמונות של ילדות, נערה וילדה, מיקה ויובל, מיקה בת 18, שהיא השנה בשנת התנדבות עם ילדים בעלי מוגבלויות, ויובל בת 11, שרק התחילה כיתה ו', והם נחטפו יחד עם ההורים שלהם, עם קרינה ורונן, והם עכשיו שם, ואנחנו מחכים שהם יהיו כאן. אז איתם, הם, היום הם לנגדנו, ביחד של החצי שעה, יש לנו עוד יחד בערב, בשש, ועוד יחד שאני מזכיר עכשיו כבר, בתשע יש עוד יחד, סביב הסיגד, באווירת גם הימים האלה, כן, ישתלב הסיגד באווירת הימים האלה, זה יקבל, כן, את האופי שזה יקבל. אז יהיה הרב בני יחד עם נריה כנפו, ואתם מוזמנים לצפות בזה מהיוטיוב של 929, זה המקום הכי יציב, כי אנחנו מקווים שיהיו הרבה בזום, או מצפים שיהיו הרבה, אז אני לא יודע אם יהיה מספיק מקום, אבל זה ישודר גם ביוטיוב של 929, בשידור חי, אז אתם מאוד מאוד מוזמנים. טוב, אנחנו נכנסים לפרק י' של יחזקאל, ובואו נזכר, אנחנו בתוך מסע מטורלל קצת, עם נביא, עם טיפוס, נכון? עם יחזקאל. והסיפור שלנו התחיל בפרק א', כשהנביא יחזקאל, שנמצא בנהר כבר בבבל, כן? שם הוא נמצא, שלא נתבלבל, כי מאוד קל כבר לאבד את המצפן פה, בספר הזה שמרחפים פה מנקודה לנקודה, כן? עיבוד מוחלט של המיקום על פני הארץ. אז יחזקאל בפרק א' הוא בנהר כבר, והוא רואה מראות אלוהים, ובמראות אלוהים הוא מגיע אל המקדש, ורואה שם את המרכבה, והאופנים, והחיות, ולא יישא בו בלכתן, ועיניים, ושור, ואריה, ונשר, וכור, וכל המופע הגדול שהוא רואה. ואנחנו מתוודעים לדמות חיה את העולם מאוד מאוד דרך החוויה הוויזואלית-פיזית. כלומר, אני הייתי שם, אני ראיתי שם, זה קרה מול העיניים שלי. זה מאוד מאוד משמעותי להבין את הדמות הזאת של יחזקאל, שאצלו, שוב, אנחנו משווים את זה לנביאים אחרים, אז נביאים אחרים אנחנו יודעים, רגע, אני מבט ממסך הזה, אוקיי. נביאים אחרים אנחנו יודעים, שהם מדברים, בעיקר מדברים. גם יש להם מראות יותר ציוריים או פחות ציוריים, אבל אף אחד לא מתקרב ליחזקאל. נכון, ירמיהו רואה מקל שקד, ישעיהו רואה כיסא הכבוד, הכל אבל מאוד תחום, המראות תחומים. אצל יחזקאל זה מראות שהוא בתוכם, הוא שחקן בתוך המראות, הכל מאוד חי, הכל מאוד מאוד מוחשי וויזואלי, ולכן גם, או בין השאר בגלל זה, או חלק מזה, כשיחזקאל מעביר את הדברים הלאה, זה לא רק במילים. בשבוע שעבר דיברנו על זה שעדיין אין מילים בכלל. מה שקורה זה שהוא יושב על זה, שוכב על צד ימין, ושוכב על צד שמאל, ועושה מופע כזה, ועושה מופע אחר. יחזקאל חווה את העולם דרך העיניים, לא דרך האוזניים. בסוף יגיעו גם האוזניים, והוא ינסה לייצר מילים כאלה שיש להם כוח כמו מראות. אבל החוויה הזאת של העיניים היא מאוד מאוד חזקה. אז אחרי שיחזקאל שם נמצא בירושלים במקדש, אז בפרק ב' מגיע הרוח שנושאת אותו חזרה לבבל. ובפרק ח' הוא יושב בבבל עם החבר'ה, עם הזקנים, ופתאום מגיע עוד פעם רוח. ולוקחת אותו בציצית ראשו, בגיעה יד. זה אגב מאוד נחמד, כל פעם זה קופץ לי ביחזקאל,
זה נורא יפה. הפתיחה הזאת ביחזקאל, ויהי בשנה, זה תמצית של יחזקאל, ויהי בשנה השישית, בשישי בחמישה לחודש, אני יושב בביתי וזקני יהודה יושבים לפניי ותיפול עליי יד, שם יד אדוני אלוהים. אם היינו בכל ספר אחר, כתוב נפלה על היד השם, אנחנו ישר מבינים שהכוונה היא השראה, נכון? הייתה עלה יד השם, איך אנחנו מבינים את זה? כן, רוח, נפלה עליי הרוח. אבל יחזקאל הוא כזה טיפוס ויזואלי, אז אם כתוב שהייתה לה יד השם, אז זה ממש יד. וארא, והנה אראה דמות כמראה אש, וישלח תבנית יד ויקחני. אין מטאפורות. זה ממש יד, מגיעה יד ולוקחת אותו אל המקדש בישראל. ושם אתם זוכרים, הוא רואה את המראות. ושם מגיעים חבורת אנשים, ובראשם האיש עם הכסת במותניו. ומתווים תו על מצחות האנשים, ומייעדים מוות לכל אנשי העיר, ובסוף הפרק אנחנו מקבלים את הביטוי הקשה, או את המילים הקשות, הן קשות בגלל שהן כל כך לקוניות. והנה האיש לבוש הבדים אשר הכסת במותניו משיב דבר לאמור, עשיתי ככל אשר ציוויתני. הסתיים הפרק. פרק ט', ואז מתחיל הפרק שלנו, בואו נשמע אותו. שוב, יש לנו פה קולות מפרק א', שוב, התיאור המאוד מאוד ויזואלי של המרכבה, בואו נשמע ואז ניכנס אל הפרק. בשביל זה אני צריך לשתף סאונד. יחזקאל, פרק י'. ואראה. והנה אל הרקיע אשר על ראש הקירובים כאבן ספיר, כמראה דמות כיסא נראה עליהם. ויאמר אל האיש לבוש הבדים, ויאמר, בוא אל בינות לגלגל, אל תחת לקירוב, ומלא חופניך גחלי אש מבינות לקירובים, וזרוק על העיר, ויבוא לעיניי. והקירובים עומדים מימין לבית בבואו האיש, והענן מלא את החצר הפנימית. וירום כבוד אדוני מעל הקירוב, על מפתן הבית, וימלא הבית את הענן, והחצר מלאה את נוגה כבוד אדוני. וכל כנפי הקירובים נשמע עד החצר החיצונה, ככל אל שדי מדברו. ויהי בצוותו את האיש לבוש הבדים לאמור, קח אש מבינות לגלגל, מבינות לקירובים, ויעמוד אצל האופן. וישלח הקירוב את ידו מבינות לקירובים אל האש אשר בינות הקירובים, ויישא ויתן אל חופני לבוש הבדים, ויקח ויצא. וירא לקירובים תבנית יד אדם תחת כנפיהם. ואראה, והנה ארבעה אופנים אצל הקירובים, אופן אחד אצל הקירוב אחד, ואופן אחד אצל הקירוב אחד, ומראה האופנים כעין אבן תרשיש. ומראיהם דמות אחד לארבעתם, כאשר יהיה האופן בתוך האופן, ולכתם אל ארבעת רבעיהם ילך, לא יישג בלכתם, כי המקום אשר יפנה הראש אחריו ילכו, לא יישגו בלכתם. וכל בשרם וגביהם, וידיהם וכנפיהם, והאופנים מלאים עיניים סביב, לארבעתם אופניהם. לאופנים, להם קורא הגלגל באוזניים. וארבעה פנים לאחד, פני האחד, פני הקירוב, ופני השני, פני אדם, והשלישי, פני אריה, והרביעי, פני נשר. וירום בקירובים, כי החיה אשר ראיתי בנהר כבר. ובלכות הקרובים, ילכו האופנים אצלם. ובסט הקירובים את כנפיהם לרום מעל הארץ, לא יישגו האופנים, גם הם מאצלם. בעומדם יעמוד, ובחומם ירום אותם, כי רוח החיה בהם.
ויצא כבוד אדוני מעל מפתן הבית, ויעמוד על הקירובים. וישאו הקירובים את כנפיהם, וירומו מן הארץ לעיני בצאתם, והאופנים לעומתם, ויעמוד פתח שער בית אדוני הקדמוני, וכבוד אלוהי ישראל עליהם מלמעל. היא החיה אשר ראיתי תחת אלוהי ישראל מנהר כבר, ועדה כי חרובים הם. ארבעה ארבעה פנים לאחד, וארבע כנפיים לאחד, ודמות ידי אדם תחת כנפיהם. ודמות עיניהם, הם הפנים אשר ראיתי על נהר כבר, מראיהם ואותנו. איש אל עבר פניו ילך. טוב, אני מתנצל, כי רק עכשיו אני רואה שכתבו לי שהסאונד לא היה טוב, כי באמת לא היה זה. שמעתם בגדול? טוב, מתנצל. כן, רק עכשיו ראיתי שהיה בעיה שם. אוקיי. טוב, לקח להסתכל כל הזמן על הצ'אט. טוב, אנחנו ניכנס אל הפרק. פסוק אחרי פסוק. הפרק פותח והראה והנה אל הרקיע. אשר על ראש הקרובים, כאבן ספיר, כמראה דמות כיסא נראה עליהם. יופי של פתיחה. כי אם אתה רואה כיסא, אתה מצפה שמישהו יושב עליו. אז יש לנו פה הכנה. יש פה על הרקיע, על ראש הקרובים שבמרכבה, כיסא. הכיסא, כך נראה, הוא כרגע ריק. וכשיש כיסא ריק, אז הכיסא אומר מי שהוא צריך לשם. ויומר, מי אומר? אותו אחד שאמר בפרק ת', אותו קול ששמענו אותו בפרק ת', אומר אל האיש לבוש הבדים, ויומר בוא אל בינות לגלגל, אל תחת לקרוב, ומלא חופנך גחלי אש מבינות לקרובים, וזרוק על העיר ויבוא לעיניי. טוב, אנחנו פה במרחב מאוד מאוד, אני חושב, זר לקריאה הרגילה של, לחוויה הרגילה שלנו, ואנחנו צריכים כל פעם להיאחז במקומות קצת מוכרים, בתוך הגלגלים האלו והקרובים וכל התיאורים הללו, אבל כשאנחנו רואים מלוא חופניו גחלי אש מבינות לקרובים ולזרוק, אז יש לנו איזה מקום להיאחז בו ונותן לנו פתאום איזה כובד מאוד, כובד של משמעות לכל האירוע הזה. כי משהו קופץ לנו כשאנחנו רואים גחלי אש מבינות ולזרוק, בצ'אט בואו נראה מישהו שם לב לזה. רגע, עכשיו לא שומעים אותי? רגע, בסדר, כן שומעים. יעל, שומעים אותי? שומעים, הכל בסדר. אוקיי. שומעים בסדר, נכון? טוב, מה קופץ לנו לכם עם הגחלי אש, אוקיי? עם הגחלי אש, ואתם יודעים גם איש עם בדים שנכנס וזורק ולבוש וכל הסיפור הזה, ישר מקפיץ לאן שהוא. הוא מקפיץ אותנו אל הכהן הגדול, ביום הכיפורים, בויקרא ט"ז, בואו נזכר רגע בפסוקים. ככה קוראים, וידבר אדוני אל משה אחרי מות שני בני אהרון, וקרבתם לפני אדוני וימותו. ויאמר אדוני אל משה, דבר אל אהרון אחיך, ואל יבוא בכל עת אל הקודש מבית לפרוכת אל פני הכפורת אשר על אהרון ולא ימות. כי בענן אראה על הכפורת. בזאת יבוא אהרון אל הקודש, בפר בן בקר לחטאת ואי לעולה, כתונת בד. קודש ילבש, ומכנסי בד יהיו על בשרו, ובאבנת בד יחגור, ובמתנפת בד יצלוף. יש לנו פה איש לבוש בדים? יש לנו פה איש לבוש בדים. בגדי קודש הם, ורחץ את בשרו במים. ואני קופץ קצת, והקריב אהרון, פסוק י' את פר החטאת אשר לו, וכיפר בעדו ועד ביתו, ושחט את פר החטאת אשר לו, ולקח מלוא המחתה גחלי אש מעל המזבח,
ומלפני אדוני, ומלוך אופניו קטורת סמים דקה, והביא מבית לפרוכת, ונתן את הקטורת על האש לפני אדוני, וכיסה ענן הקטורת את הכפורת אשר על העדות, ולא ימות. ואחר כך, כן, זה וכולי וכולי. זה מהדהד, נכון? זה מהדהד אחד מול השני. הכהן שנכנס אל הקודש עם הגחלים, עם בגדי הבד, והוא נכנס לקודש כדי לכפר. זה חלק מהתיאור של עבודת המקדש יום בשנה. ובהנחה שהפסוקים עומדים מול יחזקאל, אז הוא מתאר את אותו תהליך רק לכיוון ההפוך לגמרי. כלומר, בא איש עם בדים, הוא לוקח גחלים, אבל במקום להכניס אותם פנימה אל המקדש כדי לכפר על עם ישראל, הוא לוקח את הגחלים וזורק אותם אל העיר כדי להרוס את העיר. וכשאתה רואה את התמונה הזאת, אתה ישר מתחבר לתמונות של נביאים, במיוחד ירמיהו, שמדבר על היכל השם, היכל השם, היכל השם. אתה מבין את האתגר הגדול של הנביא, שעומד מול מקדש, וכולם אומרים לו, מה אתה רוצה? יש מקדש. נכון? אנחנו מכירים את הטענה הזאת חזק מירמיהו. מה אתה רוצה? יש מקדש. מה אתה מבלבל את המוח? אלוהים פה, הכל בסדר. וכדי שהוא יבין, וכדי שהעם יבין, זה צריך להיות מאוד ויזואלי. הוא אומר, יש מקדש, בואו תראו מה זה יש מקדש. המקדש הזה עכשיו שינה את יהודו. כמו ראינו אלעדה ואביהו, בכמה מקומות שעסקנו בקודש, הקודש הוא מסוכן. הקודש הוא לא חד-כיווני. אם אתה נוגע לא נכון בקודש, אז הקודש מחלה אותך. הקודש הוא סכנה. אל תתקרבו אל הר סיני, נדב ואביהו התקרבו לא כמו שצריך, אז הם מתו. אם אתה לא מתקרב נכון אל הקודש, הקודש מחלה אותך. וזה מה שהולך עכשיו המקדש לעשות. הוא, המקדש עצמו, שבו אתם תולים את אליו, אתם נושאים עיניכם, ובו אתם תולים את הביטחון שלכם, המקדש עצמו הוא זה שהולך להחריב. ויאמר אל האיש לבוש הבדים, בוא אל בינות לגלגל, אל תחת לכרוב, ומלא חופנך, חופנך גחלי אש מבינות לכרובים, וזרוק על העיר, וירא לעיניי. והכרובים עומדים מימין לבית בבואו האיש, וענן מלא את החצר הפנימית. חשוב הזווית, כן? להבין את התמונה, הכרובים, האלה, המרכבה הזאת, עומדים מימין לבית, בצד הדרומי, כשהאיש מגיע, והענן מלא את החצר הפנימית. וירום כבוד אדוני מעל הכרוב על מפתן הבית, וימלא הבית את הענן, והחצר מלאה את כבוד אדוני. בואו נבין את התמונה, יושבת שם המרכבה, בחצר הפנימית. איפה יושב כבוד השם? אני בוחר פה מבין פירושים. הוא יושב מעל הכרובים שבקודש הקודשים. ואתם זוכרים שעל המרכבה הזאת יש כיסא ומישהו אמור לשבת בסוף על הכיסא הזה? עכשיו, האל, כבוד השם, שנמצא מעל הכרוב, יורד מהכרובים. ומגיע אל מפתן הבית. תכף נחזור לתמונה הזאת. וכל כנפי הקרובים נשמע דחצר החיצונה ככל אל שדי בדבר. ממש צריך, לא צריך. הנה, יש לנו פה פס קול לפרק הזה. יחזקאל, פשוט צריך להיכנס לזה. חייבים להיכנס לאווירה וגם לפס הקול. אלוהים עובר. מהקרובים אל מפתן הבית, ויש כל הזמן קול ברקע. ומה הקול? קול של כנפיים, קול חזק שממלא את כל המרחב הקדוש, שאתה שומע באוזניים כנפיים. מה המשמעות של לשמוע כנפיים? בואו תגידו לי בצ'אט, זה כמעט מובן מאליו, אבל בכל זאת, שניכנס לאווירה. מה הסאונד הזה של כנפיים? מה אומר סאונד של כנפיים? סאונד של כנפיים זה סאונד של נדודים. הולכים. אתה שומע את הכנפיים, ממש תדמיינו את זה. את הכנפיים הללו, הולכים, הולכים,
הולכים, אתה שומע את התנועה. בואו נחזור לפסוקים. כל כנפי הקרובים נשמע דחצר החיצונה ככל אל שדי בדברו, כלומר חזק. זה כמו שאומרים חזק לאללה, כי כל אל זה לאללה. זה ככל אל שדי בדברו. זה חזק כמו קולו של אלוהים. ויהי בצוותו את האיש לבוש הבדים לאמור, קח אש מבינות לגלגל, מבינות לכרובים, ויבוא ויעמוד אצל האופן, וישלח הכרוב את ידו מבינות לכרובים אל האש אשר בינות הכרובים, ויישא ויתן אל חופני לבוש הבדים, ויקח ויצא. בואו נעשה פוקוס על התמונה הזאת. האיש לבוש הבדים אמור לקחת אש מבינות לגלגל, הוא בא ועומד אצל האופן. ואז האופן, הכרוב, נותן, כן, הוא עומד ליד הגלגל, והכרוב נותן לו את האש. עכשיו אפשר להגיד, זה מה שהיה אמור להיות. בהחלט אפשר לקרוא את זה ככה, להגיד, טוב, לא סיפרו לנו שהתהליך הוא קצת יותר מסורבל ממה שהוא מתואר, כי מה שמתואר זה שהוא צריך לקחת ולא שהכרוב ייתן לו. אז אפשר להגיד, כן, אבל מה, הוא יכניס שם את היד? ברור שלא, הוא אמור לחכות. אפשרות אחרת היא שהוא לא אמור לחכות, אבל הוא מחכה. למה הוא מחכה? אז מחשבה ראשונה הכי פשוטה היא שהוא לא מעז. הוא לא מעז להכניס את היד שלו אל תוך המרכבה ולקחת את הגחלים, אבל אי אפשר לעמוד סתם כך. אז בא הכרוב, מוציא את הגחלים ונותן לו ושולח אותו לדרכו. התלמוד ראה את הסצנה הזאת ועשה ממנה מטעמים. לא נראה את כל המטעמים, כי זה מטעמים ארוכים. אבל אני רוצה לראות כמה שורות מהתלמוד במסכת יומא. תראו. אמר לו הקדוש ברוך הוא למיכאל, מיכאל, שרך ומתך. אנחנו מכירים את זה שכשאתה עצבני על מישהו, אז אתה אומר, הילד שלך, זה שלך, אז פה אומר לו אלוהים למיכאל, מיכאל, שרך ומתך. אמר לפניו, ריבונו של עולם, דיו לטובים שבהם. אמר לו, כמו אברהם, תשאיר לפחות את הטובים. כך אומר מיכאל לאלוהים. אמר לו אלוהים, אני שורף אותם ולטובים שבהם. לא מוכן, אני רוצה להרוג את כולם. ונצטרך למצוא זמן להתייחס לזה, אבל יש קולות בתוך יחזקאל, שאתה יכול לשמוע מחשבות על כליה מוחלטת, לא רק של החבר'ה בירושלים עכשיו, הרי הגולה מפוצלת, אלא לאלוהים נמאס לחלוטין מהעם ואין תקומה. וזה מה שעולה פה. אומר אלוהים, אני שורף את כולם. ויאמר לאיש לבוש הבדים, שמתבאר פה כגבריאל, גם לאור פסוקים בספר דניאל, אז התלמוד מבין שזה גבריאל. ויאמר לאיש לבוש הבדים, ויאמר בוא אל בנות לגלגל, אל תחת לכרוב, ומלך אופניך גחלי אש מבנות לכרובים, וזרוק על העיר ויבוא לעיניי מיד, ויבוא לעיניי, מיד, וישלח הכרוב את ידו מבינות לכרובים אל האש אשר בינות הכרובים, וישא ויתן אל חופני לבוש הבדים, ויקח ויצא. כלומר, לא כמו שהיה צריך לקרות. אמר רב חנה בר ביזנה, אמר רבי שמעון חסידה, אלמלא לא נצטננו גחלים מידו של כרוב לידו של גבריאל, לא נשתיירו משונאיהם של ישראל שריד ופליט. איזו קריאה של התלמוד. התלמוד בא ואומר, הגחלים האלה היו גחלים רותחות. גחלים, כן, גחלת רותחת. גחלים רותחות. וגבריאל אומר, אוי ואבוי, אם אני לוקח את זה, וזורק את זה עכשיו, אין תקומה. מה נעשה? צריך שהם יתקררו קצת. איך הם יתקררו קצת? אז אתם יודעים, אם אתה מעביר מכלי לכלי, אז זה מתקרר. זה הקונספט של כלי שלישי בשבת. אז מה עושה גבריאל? הוא מחכה. ואז הכרוב צריך לקחת, ולהעביר ליד של גבריאל, בינתיים הגחלים קצת מצטננו. אמר רבי שמעון חסידה, ימלא לא נצטננו גחלים מידו של כרוב לידו של גבריאל, לא נשתיירו משונאיהם של ישראל שריד ופליט. וכתיב, והנה האיש לבוש הבדים אשר הכסת במותניו משיב דבר למור עשיתי כאשר ציוויתני. זה מצטטים מהפסוק הקודם. ועכשיו אני קורא לכם שלוש שורות מהתלמוד, למרות שהיה ראוי לעצור פה, מפני שהשלוש שורות הבאות פותחות עוד חתיכת סיפור, אבל נחמד ההתחלה. מה המשך הסיפור? הגבריאל הרי
ניסה קצת לעבוד על אלוהים. אלוהים אמר לו, תיקח, והוא חיכה. אמר רבי יוחנן, באותה שעה הוציאו לגבריאל מאחורי הפרגוד ומחיו שיטים פולסי דנורה. כן, לפידים של אש, היכו אותו ב-60 לפידי אש. אמרו לי, היא לא עבדת, לא עבדת. היא עבדת, אמרי, לא עבדת, כי דפקדוך. אם אתה לא רוצה לעשות, אתה לא עושה, אבל אם אתה עושה, למה אתה לא עושה כמו שאמרו לך? ועוד וכו' וכו'. ואז זה מתגלגל, והוא מפותר לתקופה, והתלמוד הולך לכל מיני מקומות. מה יפה בתלמוד הזה? קודם כל זה יפה. שוב, החירות הזאת לדמיין. יש פה את החירות לדמיין, יש פה את הרצון להקהות קצת מסופיותו של החורבן, ויש פה, אני חושב, גם רגישות לפסוקים, שבתוך יחזקאל עצמו אנחנו מרגישים מתח מסוים, בין חורבן טוטלי לבין הזעקה של יחזקאל ששמענו כבר בפרק הקודם, השם אלוהים, אתה משחית את כל העיר. אז התלמוד מבטא את זה דרך המתח בין שני הכרובים, בין המלאך לבין הכרוב, או בין האיש למוש עבדים לבין הכרוב. התמונה שבה אנחנו נמצאים זה שאלוהים יורד מהכרוב, יורד מהכרוב שבקודש הקודשים, והולך אל המרכבה. ואז מגיע הפסוק הבא, והתיאור הנרחב של המרכבה, ויצא כבוד אדוני מעל מפתן הבית, ויעמוד על הכרובים, ויישאו הכרובים את כנפיהם, וירומו מן הארץ לעיני בצאתם והאופנים לעומתם, ויעמוד פתח בית אדוני הקדמוני, וכבוד אלוהי ישראל עליהם מלמעלה. אלוהים ירד מהכרובים, יצא מקודש הקודשים, עבר אל המפתן, ישב על הכרובים, על מרכבתו, על הכיסא הריק, ועכשיו נוסעים בעין, וגם נוסעים בסין ואלף. הקרובים מתנסעים ללמעלה ויוצאים אל פתח שער קדמוני, בהמשך הם יצאו עוד, ובעצם המרכבה מסתלקת, ויחזקאל אומר לכל מאזיניו ולכל רואיו, אתם מבינים? אתם מסתכלים על מקדש מרוקן. המקדש הזה כבר ריק. אתם מסתכלים על עיר חרבה, למרות שעוד יש בה אנשים, הכל כבר חרב בתמונה. כבר אפשר לדמיין את זה, אפשר לראות את זה בעיניים. התלמוד, יש פה, לא התלמוד, המדרש, באיכה, אני מביא אותו גם בגלל כל מה שהוא אומר, אבל גם בגלל היחס שלו לפסוק הזה, ויצא כבוד השם מעל מפתן הבית ויעמוד על הכרובים, זה פסוק קצת קשה, מפני שכבר ראינו בפסוק ג' שאלוהים כבר נמצא על הכרובים, מעל מפתן הבית. אז מה זה ויצא כבוד השם מעל מפתן הבית ויעמוד על הכרובים? הוא כבר על הכרובים. מה זה הויצא? מאיפה הוא יצא? אז בפשוט אפשר להגיד שאנחנו כבר בשלב ב', הוא היה שם והוא יוצא כבר מהמפתן והלאה, אבל תראו מה אומר התלמוד. המדרש במאיכה רב. מדרש מאוד מוכר, אבל לא כולו מוכר. 10 מסעות נסעה שכינה מקרוב לכרוב, ומקרוב למפתן הבית, מן מפתן הבית לכרובים, ומהכרובים לשער הקדמוני, משער הקדמוני לחצר, מן החצר לגג, מן הגג למזבח, מן המזבח לחומה, מן החומה לעיר, מן העיר להר הזיתים. יש פה, התלמוד מתעכב ומראה שהוא היה, אלוהים ישב בכל התחנות האלה. למשל, שהוא היה מעל הכרוב, כתוב היה מעל הכרוב. שהוא היה במפתן הבית, כתוב לנו ביחזקאל ט'. אחר כך הוא חוזר עוד פעם מהמפתן לכרובים. למה? כי כתוב, ויצא כבוד השם מעל מפתן הבית ויעמוד על הכרובים, אומרים, רגע, איך אתה שוב פעם יוצא? היית שם כבר. אז מה קורה פה? אמר רבי אחא, מהו ויצא? משל למלך שהיה יוצא מפלטין שלו בכעס. אני עצבני עליך. אני יוצא. מי שהיה יוצא, היה חוזר ומגפף ומנשק בכותלי פלטין ועמודי פלטין ובוכה. ואומר, הווי שלום בית פלטין שלי, הווי שלום בית מלכותי, הווי שלום בית יקרי, הווי שלום עם קדון, כן, מעכשיו, הווי שלום. כך משהייתה שכינה יוצאת מבית המקדש, הייתה חוזרת. קשה לו לצאת, אז הוא עוד פעם חוזר, חוזרת ומגפפת ומנשקת בחותלי בית המקדש ובעמודי בית המקדש, ובוכה ואומרת, הווי שלום בית מקדשי, הווי שלום בית מלכותי, הווי שלום בית יקרי, הווי שלום בית מקדשי, הווי שלום. המדרש פה מנסה להכניס רכות לאירוע הזה, אני לא מרגיש את הרכות הזאת בפסוקים, צריך
אני צריך לומר, אבל המדרש מחפש קצת, בספר יחזקאל הקשה הזה, המדרש מחפש קצת אמפתיה של אלוהים, זה מאוד חסר בספר, נכון? האמפתיה. אז המדרש מכניס את זה דרך בין החרכים, הוא מנסה למצוא אמפתיה. אם אני טיפה להם ממשיך עם המקדש, אז הוא אומר, איך אני יודע שהוא עבר לשער הקדמוני, פסוק מפורש ביחזקאל, וישאו הקרובים את כנפיהם, והגיעו לשער הקדמוני. אחר כך הוא מגיע לחצר, כתוב, וחצר מנה את נוגה כבוד השם. יש פה פסוק שאתה אומר, רגע, רגע, מה קורה? מן החצר אל הגג, דכתיב, שולחים אותנו למשלי, טוב שבת על פינת גג. אני תכף אפתח את הפסוק, אבל אתם מבינים שכשאתה קורא ככה ברצף את המדרש, אתה אומר, אז קשור. משלי לא עוסק בחורבן, לא עוסק בשום דבר. אני רגע שם בסוגריים שתבינו לאן הולך המדרש הזה. מן הגג למזבח, איך יודעים שאלוהים עבר למזבח? כי בעמוס רואים אותו על המזבח. המזבח לחומה, איך אני יודע? כי בעמוס הוא נמצא בחומה. מה קורה פה? מה? איך אתה מייצר לי פה מכל התנ״ך כולו את המסלול של אלוהים? אז אם תראו את הפסוקים למשל בעמוס. ראיתי את השם ניצב על המזבח, ויאמר הך הכפתור. וירעשו הסיפים. זה פסוק שעוסק שוב בחורבן. בעצם המדרש שלנו אוסף את כל הפסוקים שעוסקים בחורבן, ובו אלוהים ניצב באיזשהו מקום, ומייצרים מסלול. למה זה יפה? כי הפסוק במשלי הוא מקסים. מה כתוב במשלי? טוב שבת על פינת גג. אתה אומר, מה זה קשור למקדש? אז תקשיבו לפסוק, להמשך הפסוק. טוב שבת על פינת גג מאשת מדיינים ובית חבר. לא קשור לחורבן. קשור למישהו שלא רוצה להיות בבית. עדיף להיות בגג מאשר להיות בבית מקולקל, מאשת מדיינים ובית חבר. אני לא רוצה להיות פה, כבר אומר אלוהים, אני הולך לגג, אני הולך למרפסת, אני ישן בסלון. בעצם תנועת התרחקות של אלוהים שיוצא מהמקדש. אז זה מה שהיה לנו בפרק הזה, שלא הסתיים. כלומר, בפרק הבא אלוהים ממשיך את התנועה הזאת. אז יחזקאל שלנו, שבפרק א' הופיע מולו המרכבה בירושלים, רואה עכשיו את המרכבה, לוקחת את הטרמפיסט שלה, שזה אלוהים שישב על כיסא הכבוד, והולכת, יוצאת מהמקדש. זה הפרק מצד אחד הוא לא קל, מצד שני הוא כל כך צבעוני, שיש פה משהו שאתה אומר מעבר לריאליה, כן? החוויה הזאת של ה... רובים, אז זה הופך את הפרק קצת לפחות קשה בתחושה שלי. זהו, חברים, אני שכחתי לשדר ליוטיוב, אז אני אקח לזה עוד חצי שעה עד שיעלה ליוטיוב. אני אגיד שלום די מהיר, כי עוד מעט אני צריך לנסוע לעוד שיעור. אז נגיד בוקר טוב. בוקר טוב, תודה רבה. תודה, תודה. ושוב, אני מזכיר, 18:00, חצי שעה של נחמה. 21:00, חג הסיגד, וחוזר חלילה. מחר. בוקר טוב, דניאל. כן, בוקר טוב. אפשר קצר? כן. כשדיברת על המשפט הראשון, על תיאור היציאה מבית של המרכבה, אז הרי בהפוך על הפוך, כיצד מסתיים מערבון, שהאיש הטוב מתרחק, מהעיר, בענני אבק, באפי-אנד כזה, שזה בדיוק הפוך. אז תראה, האפי-אנד שלנו יגיע. בסוף הספר הוא חוזר. כן, זה ספוילר. אוקיי. המרצדס שלו תחזור בסוף הספר, בדרך אותו שער שהיא יצאה. ושאלה, האירוע בערב, הוא גם מתקיים פיזית באיזשהו מקום? הסיגד? לא חושב. לא יודע, טוב. אוקיי, אני לא חושב, תודה. אז היה נעים וכיף, תודה, יום נעים. יום טוב, יום טוב. דני, זאת הייתה חוויה, תודה רבה רבה. היי, ג'ון, המון זמן לא ראיתי אותך. נכון, לכן זאת הייתה בשבילי חוויה. יופי, טוב שחזרנו. או, עכשיו אני גם רואה. יום טוב, תענוג. יום טוב, להתראות. תודה רבה. תודה רבה.